היי, מדברת שלום במשטרת, נכון? עוד מה הוא תבוא? קטנה, ססה. חכי שנייה, אני אסביר לשוטר. היא אומרת שהבן של השכן ממולה דפק בדלת ואמר שהוא מתנצל. אחותו מתחה לשאת השכנים, שמה על רמקול מתיחה של אישה שצורחת. איפה? מי זה אלה השכנים? אז אני רוצה לרדת לשכנים. איזה דירה הם גרים? אני גרה כן, איזה דירה הם גרים, אני אבוא. לא מעניין אותי, רמקו, לא מתיחה ולא כלום, אני מזכה את כל הדירות. קיבלת הסרסה? קבלה השערה שמישהו הגיע, אומר שזה מתיחה, רמקו, משהו מהשכנים. אני מזכה את ארבע דירות בקומה, קיבלת?